everything that happened that day. Even if I don't want to think about it, it pops up. I kind of dive into the thoughts sometimes by mistake. At the beginning, I thought maybe to tell my friends to leave, but at that point, it was already too late. They're shooting at us, and they're gonna try to kidnap us or kill us. Everyone was trying to call some authority, and no one was really answering. I remember at one point that there was a really big explosion, and I flew back. Someone flew on me, and when I finally got up, I realized that I was sitting in a pile of bodies. Car after car with dead people. Then you start realizing what happened. We survived a horrific terror attack that didn't seem possible to survive. I've kind of understood that I'm never going to be the person that I was before the 7th of October. And I'm trying to figure out who I'm going to be now. The festival itself was amazing. I've not seen anything even remotely close to that in Israel in years. Everything was perfect. The energy of people just wanting to dance and enjoy themselves and then going at it with all that they have, it was beautiful. There's something about seeing a trance dance floor move. You feel connected, you feel part of something. You're accepted no matter who you are and what you're bringing. $3,500 people went to a festival to dance in the nature for peace and for love. And 400 of them didn't come home. And they're not going to. זה היה נשמע כמו שליטה. מה יש פה מחבלים? כמו משחקי עליונות, כמו מטרות. אנשים נופלים אחד. ידעת שכל תזוזה שלי זה מוות. זה מה שקרה פה. אין לך לאן לרוץ. היי, אני ללי, אני בת 20. אני בגיל קטן יצאתי עם אמא שלי לפסטיבלים ומסיבות טבע. מגיל 5 על רמקול שמאל, זה המקום. אין מקום שיש בו יותר אהבה מאשר מסיבות טראנס. הגענו לנובה ביום שישי באיזה 7 בערב, לפני שהתחילה המוזיקה, לפני שהכל. הייתי צריכה לבוא לעבוד בבר, וברגע האחרון החלטתי שאני רוצה לבוא בתור בליינית וליהנות ולא לעבוד. דוד יודע ליהנות מכל רגע. ראיתי דוד מתקרחן באמצע הרחבה, רוקד, כולו שמח, וניגשתי אליו ושמתי לו חמצוץ בפה, ואמרתי לו, עכשיו תרים אותי על הכתפיים. והוא הרים אותי על הכתפיים ורקדנו, אהבה ממבט ראשון. נועם בן דוד, בת 27, שחקנית, דוגמנית וציירת.
אני ודוד הגענו לאזור המסיבה. דוד עזר לי לפרוק את הכל, סידרנו את הכל בעמדה. זה בעצם מסיבת טבע, אנשים באים לרקוד. אבל זה מקום שאתה בא להביע את האומנות שלך. לצייר בלייב ולמכור ציורים. הירש והנר באו לקחת אותי מיד אחרי ארוחה. הם גם דתל"שים, אז כזה ישר דיברנו על זה מה אמרתם למשפחה לפני שיצאתם, וכל אחד סיפר איזה מביך זה היה כזה לצאת באמצע ארוחה למסיבה, וכזה הזדהינו אחד עם השני. בכל בית דתי זה ככה. לעזוב ארוחת שישי בשביל לצאת, זה קשה, זה לא פשוט. את הנר הכרתי בבני עקיבא. הוא ילד כזה שכולם מכירים ואוהבים אותו. הנר והירש הם חברים ממש טובים. הירש הוא חובב מסיבות כמוני, ממש. הוא שאל אותי, איך סיפרת להורים שלך שאת הולכת למסיבה? בדיעבד אני לא ידעתי שהירש לא סיפר להורים שלו. הוא הסתיר את זה מהם. ממש כזה, כמה דקות לפני שהגענו, הוא פתאום אמר, וואי, איזה מפחיד אם פתאום ייפול עלינו טיל. פתאום התחילו לראות עלינו טילים, אנחנו כל כך קרובים לעזה. איזה מטורף זה שעושים מסיבה כל כך קרוב לעזה. In these kind of raves, you don't really know where it is. And you get a location the night of the party. I remember driving and just looking out the window and seeing Gaza, and I didn't even think it was dangerous. We were all students starting our 4th year. We all liked going to parties, and the second the Nova tickets came out, they were really cheap. It seemed like a perfect thing to do right before the year started. שמענו על המסיבה באינסטגרם, אני רואה את הליינאפ של הדי-ג'אים, ואני מתרגש, אני אומר, זה לא יכול להיות, זה כל מי שאני אוהב וכל מה שאני אוהב. זו חוויה באמת חד פעמית, ואני חייב לעשות את זה. מתקשר לחבר שלי, מתקשר לתמיר, שותף שלי לכל המסיבות טרנס, חבר הכי טוב שיש. תמיר לשץ, בן 23, אני לא יודע לרקוד. לא הבנתי מה לעשות עם עצמי, במסיבות רגילות. מסיבת טבע הראשונה שלי, פתאום אמרתי, אני יודע מה לעשות עם הגוף שלי פה. 12 בלילה, אנחנו יוצאים לכיוון המסיבה בדרום. אני רואה הרבה אנשים, הרבה אוהלים, אנשים כבר הגיעו מוקדם, הקימו את הקנטה שלהם. When I got there and I understood that I can see the fence dividing us from Gaza from where we are, was that, well, it's been quiet for a while. There haven't been any missiles. It'll probably be okay. So my name is Noor. I'm 29 years old. I work as a booking agent for electronic music. I came to the Nova party for work. I brought a DJ from Hungary. My job was to take him to the party, let him play his set, and then take him back home. This production was in collaboration with the Universo Paralelo. It's a very big festival in Brazil. They were like Israel. It looked like we were at a concert somewhere in Europe. It was beautiful. I met people and DJs from all over the world. There are Jews and Arabs and tourists that come in. You see people from every edge of religion. It's not something that we notice. It's not something that we care about. Be a human being, be happy, smile, dance with people, and you'll probably be fine in the end. אנחנו הגענו בסביבות 4:30. נכנסים לרחבה ומתחילים את הלילה. מתחילים לפגוש לאט לאט כל מיני חברים, אנשים שאנחנו רואים תמיד בכל רחבה, וגם את קשת ראינו שם. אי אפשר היה לפספס אותו באף מקום. בן אדם טוב לב, השמחה שלו, אי אפשר לתאר אותה במילים. אני פוגש את קשת עם החיוך שלו, ישר חיבוק כזה. מסתובבים, פוגשים חברים. שאני גם נראה לי ראיתי ברחבה מתישהו. גבורה כזאת, כאילו רסת אותה מסיימים אלה ואלה. כאילו מרכז כזה שמושך אליו. אין מסיבה בלי לראות את קשת ושני. מה שמשותף לשתיהם זה שהם פרי מיינד כזה, אנשים שמחים בטבע שלהם. הוא נראה כמו כזה מלאך כזה.
אנשים הכי יפים, עם הכי הרבה אנרגיות. זה הסצנה של הטרנס, זה לא משהו שהיה חדש לנו. טרנס מעבר למוזיקה זה מצב תודעתי. אני רואה את זה בתור מסע לנפש. אתה פחות אגו, יותר... מתחבר, אתה יותר מתחבר. יותר מתחבר לטבע, לאנשים, יותר מקבל, יותר מכיל, פחות שיפוטי. התארגנו על MD, ורון אומר לי שהוא לא עשה אף פעם. רון, חבר שלי מהעבודה, ממש יקר לליבי. הוא נראה חנון בהתחלה, והוא כזה מגאון טכנולוגי, והוא בן אדם רגיש. והוא התחיל להתייעץ איתי, כי אני כאילו האוטוריטה למסיבות טבע. זה באמת מרגש מאוד. איזה כיף. והוא סומך עליי עד כדי כך שנעשה MD פעם ראשונה ואיתי. אז זה גם ממש כזה, זה הרים לי, זה הרגיש לי טוב. אני לקחתי חצי כדור. בלעתי ואמרתי, יום חג. אני בא מבית פולני מאוד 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 טוב, כאילו, אמא שתשמע את זה, אמא שלי, תוכל לכתוב חלסטרה. כפיר, בן 23, זה כמו מגלשה של רגשות. זה פשוט יוצא בעוצמות הכי גבוהות, הכי טהורות שיש. אני זוכר שהיה שם במסיבה איזה מישהי עם כיסא גלגלים, והיה להם מקל זוהר כזה שנורא קרץ לי עם הצבעים. אני זוכר שבאתי אליהם, ואבא שלה, שמע, איזה מלך אתה. וואו, באמת. אבא שלוקח את הילדה שלו עם כיסא גלגלים למסיבת טרנס. לאן זה יכול לקחת אנשים? כל בן אדם, באשר הוא אדם, יכול לבוא ולהיות נשמה אחת בין כולם. וזה ריגש אותי עד דמעות. כולם אומרים, כאילו, אנחנו הולכים להידלק פה של החיים, ומישהו שלא מכיר אותך בא אליך ואומר, כאילו, אני יכול לתת לך חיבוק, ואני, כאילו, כן, בדוק, מה, אני אגיד לא. קוראים לי אלעד חכים, בן 23, לגמן, קצת שחקן, וכותב בעיקר הרבה מאוד שירים. אנחנו כולנו היינו פשוט בתוך החושך הזה כל כך הרבה זמן, שפתאום עולה השמש, זה, אתה אומר, וואלה, איזה אנשים יפים. זריחה אומר תחילת המסיבה, תחילת השיגעון. וכולם מחכים, זה כמו לחכות ליריית פתיחה של המרוץ. אנשים מתכננים כביכול את הסם לזריחה. אתה מבין? כי הזריחה זה באמת השיא. אז אני פותח את השקית, אני שם עוד MD, מחזקים, כיף. There's something about the moment that the sun rises, that you suddenly see the people around you, that you suddenly see the smiles, and that the energy comes together. You can actually see the dance floor moving into a place. I was on the stage, so I could actually see it. I looked at the person next to me, and we were both like, wow. This is a test of frequency instruments, bass, drums, distortion, artifacts. דוד מתקרחן באמצע הרחבה, רוקד, כולו שמח. ואז אני מסתכל ימינה ואני רואה זרקורים של אור מגיעים מרחוק. I see a bunch of people looking up to the sky. Okay, probably just like seeing the sun rise or something. הולכת עם חברה שלי, אומרת לי, יואו, ללי, יש פה זיקוקים, איך הם השקיעו השנה בתפאורה. מה יש לך? זה זיקוקים, אחי, שחרר, אתה סתם מסתכל. ואז אני מסתכלת. זיקוקים זה לא. The last video I took from my phone was at 6:28 in the morning. It was the last drop that he played. The moment that I stopped filming, someone grabbed my hand and showed me the sky. We yelled into the crowd, Seva Adom, Seva Adom. Everyone scattered. It was like a screen coming up from the sky of rockets, just like... The most rockets I've ever seen in my life. זה נהיה טירוף. בשנייה, כאילו,
הכל התהפך. פאק! בוא נעמוד ליד משהו, בוא. וואו, מה הולך? להשתטח על הרצפה, ידיים על הראש. We laid on the ground. I was honestly scared. You're in an open field. There's rockets everywhere. Nothing is stopping these rockets from falling exactly where I am right now. הם התחילו לרוץ בכל המקום, אף אחד לא יודע איפה יש מרחב מוגן, אף אחד לא יודע מה לעשות, אנשים דלוקים. זה כולם בסטלות. זה אמיתי, זה לא אמיתי, אף אחד לא מבין כלום. וואו! כמה יכולים? נפתח לי החיים באמא. יואו, אני בשוק. אם אתה עושה אסיד, אתה יכול לאכול מזה הרבה חרא, כי אתה יכול לראות את הדברים הרבה יותר קשה. אני כאילו רגילה, אזעקות, אני מאופקים, אני כאילו, אזעקה זה כלום בשבילי. זה הוא כאילו... אני לא מכיר את הדברים האלה, אני בשוק, תראו מה קורה בשמיים. אני בהלם. אמא, תראה. חברים, האירוע הסתיים. לאט לאט הרחבה מתרוקנת. התחילו לומר לנו לקחת את הדברים ולחזור לבתים. הרבה אנשים החליטו לברוח כמה שיותר מהר, אבל אמרתי, אין לי לאן לרוץ עכשיו. החלטתי ללכת לציוד ולהתחיל לקפל. פיצוצים מעוטף עזה, המסיבה נגמרה, כולם מתפנים. אני יושב בצ'יל. יהיה בסדר. היינו כולנו בקנטה, חבקנו, צחקנו על הסיטואציה ממש. הסיבה! הנר, הירש, כל החברים שלי שהיו שם. עשינו סלפי אחרון, וכל אחד הלך לדרכו. יואו. משהו רציני, הגנות. לא, זה משהו רציני. ואני זוכרת שאפילו יש איזשהו סרטון שרואים אותי כאילו בתוך הסרטון, מסתכלת על השמיים, אני אומרת, לא, לאליאב, יש פה משהו שהוא לא רגיל. מה זה כל המתחים האלה? קורה כאן משהו אחר. את אליה הכרתי בגיל 19, ומאז אנחנו ביחד כבר 7 שנים. אני ואליה זה נפש תאומה, לא יודעת אפילו להסביר את הקשר הזה. בוא נגיד שלא נפרדנו לא אפילו ליום אחד, ומהרגע שהתחלנו להיות ביחד. אנחנו עדיין לא מבינים בדיוק מה קורה. תופסת את אליה ביד, אני אומרת להם, חברים, אתם יכולים להיות רגועים, אני הנהגת. אני מחזירה אתכם הביתה בשלום. We were parked in the artists' VIP area. The big parking was a little bit more in, so we were very close to the road. We could get out very quickly. I went to the DJ and I told him, listen, there's no time for goodbyes, there's no time for waiting. We're running to the car and we're leaving. And we were driving on Route 232. On the way north, we passed Be'eri. I'd close the windows and put on music so that we don't hear what's going on outside, and we were driving. אני זוכרת שפשוט ברגע הזה קפאתי במקום, ואמרתי כאילו, מה הם כולם משתתחים פה על הרצפה? כאילו, אנחנו שטח פתוח, מה זה יעזור? כזה. ואז אמרתי, תתשתי על עצמך גברת, כאילו, יש לך ילד, תעשי מה שכולם עושים. שלום. אני אלינור גמבריאן, בת 24. אני אם חד-הורית לילד מקסים, בן 8. קוראים לו אושרי. הוא באמת הסיבה לחיים שלי. אני גם אוהבת אותך הכי בעולם, ואז אמרתי, לכי תחפשי את האוטו, ופשוט לצאת מפה. כולם גם נוסעים ככה. כולם בסטלה, כאילו, כולם באורות. שיקור של החיים לא רואה בעיניים, ואני נוהג באוטו. ואני לא בטוח אפילו איפה הדוושה של הגז. אני מנסה להבין את הסיטואציה, נותנת מסתירות לפנים, אומר, טוב, צריך לתפקד איכשהו. ויש תור מטורף.
והפקק מתקדם קצת, ואז נעצר. אני אפילו מוציאה טלפון, כי נמאס לי לחכות בפקק. ואני מסריטה ככה, כזה מה הפקק, מה הלוז. אני מתיישב מקדימה, רון מתיישב מאחוריי, תמיר הנהג, ואנחנו מתחילים לנסוע. כמה אנשים. אנחנו נכנסים דרך 2 מכוניות, ועוקפים את כל התור הענק, מגיעים לכביש. אנחנו עושים איזה 10 דקות, רבע שעה כבר דרומה. רון מתקשר לחבר שלו, ג'וני, אומר לו, תשמע, אתה לא מאמין, ג'וני, איזה מסיבה. פעם ראשונה שלי שאני נדלק, אתה לא מאמין, והוא נקרא מצחוק, ואנחנו כאילו כבר מחייכים, אומרים כאילו, וואלה, טוב, ברחנו, הכל טוב. עוברים ליד מיגונית, תמיר מעט, בסוף אנחנו חולפים על פניה. תמיר בא לעצור במיגונית אחרת, ואני אומר לו, בסוף עזוב, בוא נמשיך למיגונית הבאה. Rockets were exploding over our heads. We didn't understand if we're safe or we're not safe. We stop at the side of the road. If we see the migunit, concrete structure on the side of the road that is supposed to be as close to a bomb shelter as possible. And it seemed like the smartest move to make, to go into the migunit. עמית אמנם בן 19, אבל מבחינתי הוא עדיין ילד, אני דודה שלו, ואני צריכה לדאוג לו. תבין שזה 300 מטר. אני מבין. אז אני לוקחת איזושהי החלטה, ואנחנו יוצרים בתחנת אוטובוס, שממש לידה, בצמוד עליה, יש מיגונית קטנה. וואו, מסיבה בת זונה הייתה, נכון? היה ביציע הפקק. למה אתה לא מתקדם? עצרנו את הרכב בצד. דוד יצא ופתח את הבגאז', הוציא מחצלת. ישבנו שם. זיקוקים, השמיים שלך צמאים, לזיקוקים. היינו אופטימיים, שזה זהירותיים. זה יבוא. אתה טיל. הייתה מסיבה? טיל. הלכנו הצידה, שם ראינו כמה חבר'ה יושבים, שמים בוב מרלי. אני אומר לך, טילים עלינו. אז בסדר, אז הלכה המסיבה. לא נורא. לא עברו 5 דקות. וראינו איש לבוש בשחור. רץ לעברנו, ברקע ירי על אוטומט. והוא צועק תוך כדי שהוא רץ. זו או שאתם רוצים עכשיו ונשארים בחיים, או שאתם נשארים כאן ואין אתכם. شاهدوا الشهداء الله اطلع ضلك جاري الجنة شباب خش يا راجل خش فتحت روحه بسم الله يلا بسم الله فاتحين فوق على السيارة يا راجل كبيرة في مهمة أكثر منا الرايحين نحن الرياء يا جدك يا الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله بدهم 220 مليون سنة لما يعرفوا ايش صار خلي 2000 يروحوا في الإسلام خلي 10000 يروحوا في الإسلام بيري بدنا بث مباشر بس بدنا بالجوبرو بدنا شيء بدنا نفرجي اهلنا اللي جوا شو اللي بيصير
في بث مباشر تقلقش. سياحة من الجهاد، سياحة من الجهاد. الله أكبر. هيكل. هتطير الحين دخل أخلص عليه. قريبا قريبا ترون العجيبات. اقف صوت. اذبح يا شيخ. انفتح هذا بدش. אנחנו נוסעים, ואנחנו די לבד בכביש. פתאום אוטו מופיע בכביש, אוטו לבן כזה, לוחית רישוי של המשטרה, והוא מת. ברגע שאנחנו מתחילים לעבור את המשטרה, היא צופרת נורא חזק ומוציאה השוטר את היד מחוץ לאוטו, וזה רגע שאני לא אשכח בחיים, שהוא פשוט מסתכל לי בעיניים, צורח, מחבלים, מחבלים מגיעים מולכם, מחבלים. הוא אמר את זה, ובאותו רגע ראינו אותם. מהר אני שם ברוורס, מסובב את הרכב, מתחילים לנסוע בחזרה. When we got to about 200 meters before Mefosim, we took the turn. The two cars that were in front of me suddenly hit the brakes. אני תופסת את אמיר את היד חזק, חזק, אנחנו מחזיקים ידיים חזק. רון יושב באמצע מאחורינו. בלגן, פחד. At first, it looked like an accident. So my first instinct was, you need to get out and help someone. So I opened my door. And the moment I opened my door, I heard the first bullet. At this point, no one knows that there's terrorists that entered Israel. I think there was about 19 people in Migunit. It's a tiny structure. There's not that much room to move inside. Some of the people are still standing outside just to look at the rockets. And then slowly more and more people come. אנחנו מחכים בתוך המיגונית. אנחנו עדיין לא מצליחים להבין מה הולך. תופסת את אליה ביד, אין אינטרנט, אז גם עדכונים לגבי מה קורה בכלל לא קיבלנו. היה בדואי, מוסלמי, קוראים לו אוסמה, הוא עובד באחד מהיישובים שם, קרוב. אני אומרת לו, למה אתה לא נכנס לתוך המיגונית? מה, אתה לא מפחד מהטילים? הוא אומר, לא, אני רגיל, אני עובד כאן, הכל טוב. Finally, 4 people arrived. One of them was Anir Shapira, and one of them was Hirsch Goldberg. Anir was very confident. I remember it. He walked in. He told us that there's a big attack on Israel from Gaza. He didn't really elaborate too much. My heart jumped a beat, and I realized that something bad is about to happen. I felt it so deep in my stomach that I didn't even know what to do or how to react. At the beginning, I thought maybe to tell my friends to leave, to get into the car and drive away, but at that point, it was already too late. בשלב הזה אנחנו תקועים בצוואר בקבוק. זה מין עלייה קטנה כזאת, ושם הפיצול כאילו ימינה ושמאלה. קשת מתקשר אליו. אומר לי, עוזי, נפצעתי. אני אומר לו, חכה רגע קשת, מגיע, כאילו משהו כזה, אני מנתק את השיחה. אני מתחיל בעצם להיכנס ולחזור לכיוון המסיבה, לחפש אותו, לא ידעתי איפה לחפש. אני הלכתי מאחורי הבמה המרכזית, לקחת בירה. אמרתי, ברגע שהטילים ייגמרו, נצא לדרך. פתאום איזה בחור עושה לי פיסט כזה, שומעת פיסט. ואני מסתכלת מתחת לבמה, ואני רואה 4 בחורים מתחבאים. אומרים לי, תקשיבי, ילדה, כנסי מתחת לבמה, יש פה מחבלים. אמרתי, מה? טוב, הם בפאניקה. הם לא בסדר.
הרבה אנשים גם התפלפו, הרבה אנשים דלוקים. רדי. אז אני זוכר שאני רץ, רכבים כמעט דורסים אותי, ואני מתחיל לשמוע צרורות של ירי מתקרבות. פאניקה מטורפת. תחשוב שכל הדבר הזה, והיינו תחת השפעת סמים פסיכדליים, שזה מאוד יכול להקצין. מעצים, זה מעצים. יואו. אני חוזר לאוטו, איזושהי אמונה שלמה, אני אומר להם, תשמעו, קשת יחיה, אין פה משחקים. קשת יחיה זה קשת, כאילו, קשת זה הבן אדם הכי סרדן בעולם. מד"א, שלום רחל. אני נמצא פה על עוטף עזה בחברה שלי עם כל הרגל שלה. חייבים לשלוח לכאן אמבולנס, את לא מבינה מה, חייב פה אמבולנס. תגיד לי לאן? אני לא יודע איפה אני נמצא באמת, אוקיי? אני נמצא פה בעוטף עזה, היינו כאן במסיבה, אנחנו חייבים אמבולנס, כל הרגל שלה. אבל אני צריכה לדעת לאן לשלוח, מה קרה? מה קרה? אני באמת מפחד, לא יכול לעשות כל כך, אני גם כואב לי, בבקשה תגיעו לכאן, אוקיי? אני בדרך, מותק, אני בדרך. היא בהכרה, אבל הבאה, החברה שלך? היא בהכרה, כן, היא בהכרה, אבל בבקשה אמבולנס לפה. מד"א דחוף! הבחורה מאבדת דם! היא מאבדת דם! חדירת מחבל, שוטרים בעצמם לא יודעים מה לעשות. לא יודעים אולי לפנות אותנו, כי יש גם מפה מחבלים וגם מפה מחבלים, פאק, אישי. יש יריות. לאן אתם הולכים? אני לא מבין. לאן כולם רצים? לא יודע, מה יש? הם חסמו את הכביש גם משם וגם משם. יורים עלינו בספר תורה, תעמוד, חיים שלי. יורים עלינו, אחי. מחבלים. יש פה מחבלים. באיזשהו שלב הם מתחילים פשוט לרוץ, ואני שומעת את הבומים, ורק אז אני מבינה למה היה פקק. יאללה שחרר! יש מה שבאבא! יש מה! ايوه صور يا ولاد خلاص هاي مصيرهم بس عندهم 7 يجهزوا هذا شوف هاي مصيرهم ואז אני שומע מאחוריי כמה מאות מטרים צרחות. עשרות אנשים צורכים. אני מסתכל אחורה, אני קולט מאות אנשים רצים, צורכים, מחבלים, לברוח. ואני מסתכל ככה ומתמקד, ופשוט אני מרגיש את הכדורים מעל הראש שלי. ממש, אני שומע את פיו. כמות לא נתפסת של מחבלים שמרססים את כולם. בואי נרוץ. לא יודעת עם מי רצתי, אין לי מושג. נכנסנו לאזור של הבר. עניין של שניות. הבר מתמלא באנשים, וכולם פשוט יושבים ככה, עמומים. ואתה יודע, זה שלב שאתה אומר, אוקיי, אני מת היום, מה האופציות שלי? כאילו, אתה חושב על דברים הכי הזויים. מסתכלת, רואה מקררים. ואז אני אומרת לחבר'ה שם, שומעים? בואו ניכנס למקרר. לא מגיבים. אני אומרת להם, הלו, בואו ניכנס למקררים. ואז הבחור שיושב לידי אומר לי, שמעת?
את נראה לי הכי חכמה פה מכולם, פשוט כנסי למקרר. אמרתי לו, מה הקטע שלך? אמרתי, תיכנסי למקרר, ואז אמרתי, אוקיי, אין מצב שאושרי נשאר יתום. אין מצב בעולם. אני נכנס למקרר? אני מתחבאת פה בתוך המקרר. כל פה יריות, כל המקום סגור. יורים פה מחבלים. אני מפחדת. אני הולכת למות היום. היריות פה. הם הגיעו אלינו. ידעתי שכל תזוזה שלי זה מוות. אני שומעת שפותחים מקרר, ומישהו אומרת, למה? ואז... הרשע, אתה פוגש אותו בהתגלמותו, כאילו. אני מבינה הכל, אני לא רואה כלום. וואי, תגיד לאושרי שאני אוהבת אותו. והגענו בין שתי מכולות. צהובות, פח זבל. אמרתי לדוד, עכשיו, לא שואלת אותך, עכשיו נכנסים לתוך המכולה. שמעתי את הירי כאילו, עוד שנייה חודר את המכולה ונכנס לי לגוף. טוב. נכנסנו למכולה, וגילינו שיש שם עוד אנשים בתוך המכולה שכבר התחברו מלפני. שקט. אני אמרתי, יהיה בסדר. לא הפסקתי להגיד את זה. היה פתח קטן במכולה, ולשבריר שנייה הרמתי קצת את הראש. ויכולתי לראות מהחריץ את האזור של הבמה. וראיתי שם מספר גדול מאוד של מחבלים. חבנו מתחת לבמה, היה שם עשרות אנשים, כולם בשקט, מסתכלים אחד על השני בעיני אימה. שומעים יריות ללא הפסקה, רק מתקרבות, צרחות של אנשים, תחנונים, אנשים מתחננים ובום, דממה. וואו, מטורף. הם ראו נשים והיו בתאווה של רצח, והייתי חייבת לראות אם חס וחלילה הם מגיעים אלינו ואם אנחנו צריכים לברוח. פתאום מישהו מוזיז את כל השולחנות שאנשים חסמו איתם את הבמה, צעק, מחבלים, תברחו, עכשיו תברחו כולם. בום, כל ההמון בורח. אני מסתכלת ימינה, אני רואה מחבל בדיוק טוען את הנשק שלו, מתקדם לכיווננו. לא ידענו מה לעשות. אני מאוד מאוד פחדתי שהם יתפסו אותי ושהם יעשו בי מעשה סדום. אמרתי שאני פשוט מעדיפה למות כשאני בורחת ומנסה להציל את החיים שלי מאשר שהם יחטפו אותי. אמרתי, ריבונו של עולם, מה אני עושה עכשיו? העמסתי איזה 6 אנשים לתוך הרכב, נראה לי גם אחד ישב עליי תוך כדי שאני נוהג. אני קולט אנשים רצים, ספרינטים, וכולם רצים על נפשותיהם. מפסיקה לרוץ. אל תפסיקי לרוץ. תרוצי. רצתי כל כך מהר שהרגליים שלי פעם נגעו ברצפה, פעם לא נגעו ברצפה. פתאום אני יורד רכב, 1,000,000 אנשים בתוך הרכב, איזה שברולט קרוז שבורה יענו. אני בא, אומרים לי, כנס, אתה אומר לי, כנס. אני בא, מכניס את הרגל שלי לתוך החלון של הנהג. תחשוב, אני חצי גוף שלי בחוץ, מישהו שעושה אותו דבר בצד השני של הרכב, תופס לי את היד, עוד מישהו על הגג ככה, תופס לי את היד, ואנחנו נוסעים, והחלון נתקע לי בתחת, אני נשבר מכאבים. אני לא מאמינה שהורים עלינו. כולנו עלינו לאוטו של חבר שלנו. תורידו את הראש למטה!
והתחלנו לנסוע, לנסות לברוח מהשטח של המסיבה. הם נראה לי אבל באו מהכיוון של שם. הם באים מכל הכיוונים, הם בכל מקום. ואני בעצם מזהה מאיפה המחבלים מגיעים לפי האנשים שאני רואה שנופלים. באותו רגע אפילו לא חשבתי על זה שבן אדם נרצח לי מול העיניים. אני אומרת, המחבלים משם ירו בו. תיזהר. ואז אני מסתכל לכיוון ירין, ואני פשוט רואה מישהו מקבל כדור בראש ונופל עם הראש שלו על ההגה. זה היה כמו סרט, כאילו כמו דומינו קטן, כמו משחקי הדיונון. כאילו תמיד מדברים על זה משחקי הדיונון, זה באמת היה ככה, כאילו. אתה רץ ופשוט ככה... אנשים נופלים אחד אחד. כמו מטרות. והזמן רץ וכל שנייה חשובה. מתקשר תוך כדי שהורים עליי, שואל אם מישהו נפגע. אומר שהוא בנסיעה, ברח לנקודה בטוחה. התחיל להרגיש הקלה שגם אם משהו קורה, בנקודה בטוחה. ובנפש הכל מתחיל להיסדק. שכל שכדורים עוברים לידך, אתה חושב לעצמך רק שלא יפגע. ובנקודה האחרונה, שאנחנו כבר לא יכולים לברוח לנקודה הבאה. ברגע הזה שאתה מסתכל על הטלפון וכותב את ההודעה האחרונה. אתה אומר לכולם, הלכתי בדרך שלי. נלחמתי עד נשמתי האחרונה. אתה משחק רולטה רוסית ואתה פשוט מקווה שלא יראו בך. אני מצלם בשביל להאמין. אני באמת לא האמנתי שמשהו כזה בכלל יכול לקרות, שאני בדבר הזה. פשוט אמרתי, אני חייב לצלם בשביל להסתכל על זה אחר כך, אם יהיה אחר כך. הרגשתי שקורה פה משהו אחר. הבנתי שהתצלומים, אם אני יכול כמובן, זה לא משהו שמסכן אותי, זה משהו שהוא רלוונטי והוא מאוד מאוד יעזור להמשך. אם זה מבחינת זמנים, אם זה מבחינת אנשים. אני כאילו צילמתי, אני זוכר שאני קולט עוד שתי בנות איתי, הן מתחילות לבכות, מתחילות לחשוש, אחת בעל עם ילדים. כמה ילדים יש לך? 3. יש לי גם 2 ילדים בקרוב. מורן שמה את הידיים על הראש, ואני שמתי את הידיים שלי על הראש שלהם. כאילו, לא ליטפתי אותם, אבל נתתי להם תחושה של הכלה. שיש פה מישהו, אתם לא לבד. כי כולם הרגישו לבד. דבר ראשון, אני אומר לה שאני פה איתה. אני יודע שיש לה ילדים בבית, והיא לא תוותר, לא משנה מה. וגם אם היא תחליט לוותר, אני אתפוס לה את היד ואני אמשיך איתה קדימה, כי אין עוד אפשרות אחרת. The only thing between me and the terrorists were my car doors. There were a few moments where I thought I was dead. The only reason that they missed is by chance. Something was protecting us. I don't have a word for it, but I thought I was dead. I was either dead or I was very, very hurt and I wasn't feeling it. If I'm not feeling any pain, then I'm probably dead. That was the math I did in my head. I looked at my hands and I understood that I was still alive and that we need to do something. And then I just yelled, get in the car. I looked in the back mirror. I could see the car behind me that had stopped. The driver and the guy that were next to him were shot in the head. And I saw them slaughter people. Every car that had come towards us had either been shot off the road, and you could actually see cars just going off the road in a moment, and then people tried to run out of the cars and there were terrorists shooting them down. Tuck your heads down. Tuck your heads down. Tuck your heads down. What are you down, guys? Yeah. After we had gone out of the shooting range, I called the police. And the first question they asked me was, what? What do you mean they shot at you? No one understood the situation. פתאום על הכביש מופיעות שתי דמויות. ראיתי שיש להם קלצ'ניקוב. במשחקי מחשב וכאלה, אתה מזהה את זה. נראים כמו מחבלים. פתאום יש לי איזה סוויץ' בראש, ואני צועק לכולם, תוריד את הראש. לוחץ על הגז, פשוט נוהג. מסתכל על הרצפה, אני לא מסתכל על הכביש.
חברים שלי צועקים באוטו, צורכים, ואני אומר לעצמי, מה קורה פה, מה קורה פה? אני לא מבין מה קורה פה. כל הצדדים של הדרך, מלא אנשים רצים, ואתה רואה פשוט גופות, חלק פצועים. והמוח, כאילו, אני מסרב לעכל את זה. ואנחנו רואים בצד הדרך פתאום את מחנה רעים. המקום הכי מוגן בעולם זה להיות בבסיס צבאי. נסעתי דרך הש"ג בבסיס, לא היה שם אף אחד, זה כאילו היה בסיס, כאילו היה נטוש. בדיעבד לא ידעתי שרעים כבר היה כבוש. שומע יריות בתוך הבסיס, ישר קלטנו איזה מיגונית ודפקנו ריצה אליה. אולי יש פה חוליות מחבלים מחוץ לבניין, בתוך הפאקינג בסיס, וירו עלינו, ירו לנו על האוטו. פאקינג דלקה, אנחנו שומעים אותה. אני מסתכל בפינה ואז פתאום אני קולט כאילו מאיזה גדר שהיא יחסית שיש בה קצת חורים, פתאום אני קולט שם איזה מישהו 5 מטר ממני, פשוט עובר שם עם נשק וממלמל כזה, אבל אני שומע מלמולים בערבית. ואני פשוט בשנייה אחת נכנס לבפנים, ופה מחברים שלי, סתמו את הפה, יש פה מחבל. הנר אמר, מעדכן אתכם בכל מה שאני רואה, יש פה 2 טנדרים. זה לא צה"ל, יש להם קלצ'ניקוב, לא נראה טוב. ממש כמה שניות אחרי זה, הוא מסתכל החוצה ואומר, הם פה. A group of people jump out, screaming in Arabic. الله أكبر الله أكبر هايهم الكلاب هايهم حط عدوه حط هيا سير سير אוסאמה צעק, הם הולכים להרוג אותנו, הם הולכים להרוג אותנו, הם הולכים להרוג אותנו, אמרתי לכם לברוח. ופה התחלנו להבין שאוקיי, רגע, מה, מי הולך להרוג אותנו, מה קורה? Anil tried to calm everyone down as much as possible, and then they started firing at the entrance of the Migunit. The Bedouin, he went outside and he tried to talk to them in Arabic. They did horrible things to him and murdered him in the end. Everyone in the Migunit was trying to call some authority, Mada or the cops or the army or someone. No one was really answering. אני חושבת שעברו 30 שניות עד ששמענו את הפלק הראשון של הרימון בתוך המיגונית. And then I see Anil just pick them up and toss them out. And he does that once, and then they throw another one in. Every time they threw in a grenade, he just grabbed it, tossed it out. He acted like a commander. He took all the responsibility on himself. He was focused. He understood that he had a mission. All he was looking for was to fight, to stay alive. Thinking to myself, oh my God, this kid is throwing live grenades. I don't think that I've ever heard of anyone ever doing that. I know how dangerous this is. I think there's a chance that he's not the only one that's gonna have to do this. And I kind of get myself ready for the point where if something happens to him, that I'm gonna have to pick up what he left. 8 פעמים בעצם הרימון מתגלגל לתוך המיגונית, הנר תופס את הרימון וזורק אותו חזרה החוצה, וברימון התשיעי הרימון התפוצץ בתוך המיגונית. There was a really big explosion and I flew back, someone flew on me. And when I finally got up, I remember Anil wasn't standing anymore, he wasn't with us. Hirsch lost his hand, and he was just sitting there. He said, I lost my hand, I don't have my hand. And he was trying to tie it off. At that point, I kind of realized that someone's gonna have to
continue what he started. And then I remember a grenade flying in, just landing right in front of me. And you could see the flame coming out of the top of the grenade. And it was a few inches, and I remember getting smaller and smaller. And I just picked up the grenade and threw it out. And I'm not sure how many of those there were. I remember the first one, and I remember the last two. The one at the entrance, I remember I was able to throw out. But then there was an explosion. I went flying into the wall and passed out. אנחנו ב-130, 140, בורחים על נפשנו לכיוון דרום, ושם מתחיל הסטרס האמיתי. פתאום אני רואה מולי, במרחק של 300-400 מטר, אני רואה רכבים עומדים על הכביש. ויש שתיקה ברכב. שתיקה לגמרי של איזה שנייה. ואני אומר לתמיר, זה נראה לך מחבלים? והוא שואל אותי, זה נראה לך מחבלים? ואז מתחיל ירי על האוטו. מחוררים לנו את כל הרכב. אני ויובל מורידים את הראש, אני נוהג בצורה הזאת. שמשות מתפוצצות, כדורים פוגעים במתכת, כדורים פוגעים בריפוד. אנחנו בעצם בסנדוויץ' בין שתי חוליות מחבלים ויורים עלינו המון. פתאום רון אומר, חבר'ה, ירו בי, חבר'ה, קיבלתי כדור בבטן, ירו בי. אני עומד למות, אני מת, אני מת, אני מת. ככה, ברוטינה כזאת. אני מת, אני לא מאמין, אני מת. אני אוחז את ההגה בלמטה ואני מתכופף, ואני פשוט מסובב את הראש, והוא יושב שם יחסית זקוף. היה לו מכופתרת כזאת לבנה עם קצת ציורים. ואני רואה את הפגיעה. אני רואה כניסה של כדור. הוא מכוסה בדם מההתחלה של הברכיים עד הפנים. כל זה היה מכוסה בדם. וזה כל כך סוריאליסטי. כאילו באותו רגע אתה לא מאמין למה שאתה רואה. כאילו אני רואה את זה והוא אומר לי, אחי ירו בי אני מת, וזה... זה לא מתאים לעולם, זה לא משהו שאתה מצפה לשמוע אף פעם. כאילו המחשבה הראשונה שלי זה... מה ירוי? אין מצב שאתה ירוי, אין מצב שפגע בך כדור עכשיו. וגם העובדה שהוא אמר לי, אני מת, הוא כאילו קיבל את זה, זה כזה היה לי מוזר. כאילו, איך אתה יודע? לרגע אחד מפסיקות היריות, אנחנו שומעים כבר את הנשימות אחרונות. אני ויובל, שנינו פותחים את הדלת ומתחילים לרוץ. כל הזמן הזה זה ירי, זה פיצוץ, והשריקה הזאת. זה גם רעש שאני לא אשכח לעולם. כמו בסרטים. אתה פשוט רואה אותם איך הם פשוט לאט לאט טובחים בך. אני רץ ואני מסתובב ככה ואני רואה את יובל. והוא צורח לי, יובל, יובל! הוא רץ יותר מהר ממני. אני מרגיש את הכדורים בכל מקום. אני מוכן להקריב את עצמי בשבילו. אני אפול על הרצפה, אני אתחזה למת. ואני רואה את יובל נופל, ואני מבין שאני נותרתי לבד במערכה הזאת. ואני מרים קצת את הראש, ואני רואה שהם מרכזים עליו את כל הירי. אני חשבתי שאני מקריב את עצמי, ואז אני מבין שאולי אני הקרבתי אותו. איך אין פה צבא? איך אין פה צבא? תתכופפי. תתכופפי. חוצו. אנחנו רצים, כדורים עפים לנו מעל הראש, הענפים נופלים, האדמה מקפצת, ולא מבינים איך אנחנו בחיים. והגענו לשלב שיוצאים מהשטח של המסיבה ונגמר המחסה. שורה האחרונה של עצים ושטח פתוח. פתאום אנחנו רואים טנק. אמרתי, בוא נרוץ להתחבות מאחורי הטנק, היה שם מלא אנשים, מלא פצועים.
צרחות, אימים. היה שם מישהו שלקח נשק של אחד החיילים שנהרג שם, והתחיל להחזיר להם אש. בשלב מסוים, תחת האש הכבדה, הגיעה מסחרית לבנה שהתחילה להעלות את הפצועים מהטנק. אחרי כמה שניות ירו RPG על המסחרית. והמסחרית עלתה באש וכל הפצועים ניסו לצאת ולא הצליחו. כל השן, כל הרוס, מלא אנשים שכובים ברצפה, נשים פצועים. ניסינו להתקשר למשטרה, לא עונים, ניסיתי להתקשר למד"א, לא עונים. ניסה להתקשר למכבי אש, לא עונים. הרגשתי שזה חלום, שזה סיוט. זיהינו ג'יפ צבאי. אנחנו מתקרבים אליו, אנחנו רואים שהוא נטוש, שהוא מלא בדם, ואחרי 5 שניות הגיעה עלינו חוליה של 8 מחבלים. אנחנו נכנסים איתם בעצם למרדף. אחרי שהצלחנו לחמוק מהם, אנחנו מסתתרים בתוך המטע. אני מסתכלת מהחלון, ואני מתחילה לראות שאיפה שיש יריות, הרי כל האזור נמצא עם המון עצים. אז כל פעם שיש יריות, הציפורים עולות מהעצים בסיבובים. אז אני יודעת מאיפה הם באים. המחבלים מגיעים איפה שיש עיגולים של ציפורים, מעל העצים. הם באים משם. אנשים הולכים, יריות בכל מקום, פצצים בכל מקום. כל הרכבים נשארנו מאחור. היה חם. היה מאוד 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 חם. גם אורן ביקשה ממני, תעזור אותי. אני מעכבת אתכם, לא רוצה שתיפגעו, תן לי להישאר פה. הסתכלתי לה בתוך הלבן של העיניים ואמרתי לה, אני לא מוכן לשמוע אותך אומרת דבר כזה בחיים, ותפסתי לה טייל ודחפתי אותה איתי. ואני עם הראש על הרצפה, מתחזה לחלוטין למת, זאת אומרת, עם הראש עם העיניים פקוחות, לא ממצמץ, משתדל שמישהו מסתכל עליי לא למצמץ, והם עוברים לידי, 2 מחבלים משם, אחד רץ לכביש, אחד הולך עם הנשק שלו, מסתכל עליי, מכוון עליי את הנשק שלו, וחוזר לכיוון הכביש, כי צורכים לו משהו בערבית. אני רואה בקצה העין שלי מחבלים תופסים אזרחים, מוציאים אותם מהרכבים וגוררים אותם החוצה, וזה לראות סרט אימה בעיניים. אחרי שיובל נפל ואני ממשיך לרוץ, אני מגיע מאחורי חממה, ואז כבר אין להם קשר עין איתי, הם כבר לא רואים אותי. אני מתקשר למשטרה. משטרה שלום, שדי. הלו? כן. הלו? כן. אני יצאתי מסיבה ליד כיסופים. התחיל לעשות את זה, יש פה מחבלים. איפה אתה? אני לא יודע, רצתי לפה דרך שדות. הם הרגו את חברים שלי, הם ירו בהם. אין לו מושג על מה אני מדבר, אין לו מושג מה אני רוצה. אתה בצפון למעלה, איפה שהכנרת? לא, לא, בדרום, ליד הרצועה. חברים שלך צריכים טיפול רפואי? הם נהרגו! הם נהרגו? נהרגו על הפנים שלי! אני לא יודע מה לעשות. תמיר, תפוס מחסות, לך למרחב מוגן, יש לידך מרחב מוגן? יש פה מחבלים, איזה מחסות? ואני מתחיל לראות בתי מגורים. סליחה! אפשר להיכנס? אני דופק על הדלת כמו מסכן. אני מתחנן. בבקשה! בבקשה, תסלחו לי! ברגע שהם הולכים ונשאר רק הזעקות כאב של מי שעדיין פצוע, אני עושה איזושהי תנועה עם הגב, ואני עושה כאילו... ואני מרגיש את זה. לא. אוקיי, אולי מהאדרנלין אני פספסתי משהו. ואני מוריד את החולצה, ואני רואה דם ו2 חורים באמצע החולצה. ואז אני פתאום מקבל איזשהו כוח, ואני אומר, אני לא מת פה. אין מצב, אני לא מת, אני חייב לשרוד, אין מצב. אחרי שאני הולך כמה מאות מטרים בין השדות, אני מגיע לכיוון כביש פנימי של היישוב, ואני רואה ריגונית, ואני נכנס. אני אוהב אתכם. אני מתקשרת למשטרה, אחרי 5 דקות עונים לי. משטרה שם מדבר ניסים? יורים עלינו מחבלים בכל מקום. אנחנו יודעים שיש מסיבה, הצבא מנסה לחלץ אתכם.
יש שם כמו פנייה כזאת לכיוון הכביש הראשי. איך שאנחנו באים לצאת לכיוון הפנייה, מגיעים ממולנו 5 או 6 אופנוענים חמושים. הלו. תקשיבי, תמשיכו לנסוע. ממשיכים לנסוע בתוך המטעים במהירות מטורפת. ללי? אנחנו לא רוצים. אל תיתנו להם להתקרב אליכם. וזה עוד יותר מלחיץ, שאני מדברת עם המשטרה, שזה מי שאמור כאילו לעזור לי, ואין לו איך. ואז אנחנו שומעים את השיח מולנו, צועק את המחבלים. טווח 0, 3 מחבלים. אז כל אחד לוקח כיוון ופשוט רצים. כשאתה מכופף כל כך הרבה זמן, כל הגוף שלך רדום. אז לא יכולתי, לא הצלחתי לקום בכלל. אבל היה מחבל אחד שממש תפס אותי. תפס אותי מהיד עם הטלפון, לקח לי את הטלפון. אני לא יודע מה קורה באותם רגעים, פשוט אני הבנתי שאני חייב לברוח. הוא משך אותי מהתיק. הצלחתי לברוח מהתיק ואני רץ לירין. כל מה שעובר לי בראש זה התמונת מסך שיש לי באייפון, שאי אפשר לפספס אותה, אי אפשר לחשוב שהבן אדם בתמונה הוא גבר סטרייט. אני הייתי בטוח שנגמר הסיפור. כבר חשבתי על זה שאם אני חטוף, אני צריך להמציא סיפור כיסוי שלם בשבי בעזה, בשביל שלא יתלו אותי, ואז המשפחה תצטרך לראות אותי בטלגרם שרוף על איזשהו עץ. אני שוכבת על מישהי שחווה עליי. בשלב מסוים, כבר לא רק שמענו ירי, שמענו ערבית. עמי ככה בפנים. שימי אצלך, שקט. ולא רק ששמעתי ערבית, אני גם שמעתי את חברה שלי, את שני לוק, נחטפת וצועקת, בבקשה תעזבו אותי, בבקשה אל תיקחו אותי. אחת הבנות במחולה הרימה את הראש, והיא צעקה, הם קלטו אותי. ומחבל ראשון נכנס, צועק, אללהו אכבר, לצרור יריות. דוד מנסה לנשום. אני זוכרת שרק התקבצתי. ידעתי שאני לא יכולה לצרוח. אני לא יכולה אפילו לבכות. אז הרגשתי פשוט שריפה. הייתי רק מתפללת שלא יפגע בי עוד כדור, כי זה ירי באוטומט, זה כאילו Russian roulette. Who gets the bullet? זה היה משחק. מההדף של הרימון, כל מי שהיה מאחוריי נופל עליי, הראש למטה, הגוף מקופל, אני ואליה מחובקים ממש אחד בשני, מחזיקים ידיים. At that point, they started kidnapping people. They took Hirsch out because he was at the entrance. They started putting them in the trucks, whoever they could, and whoever they tried to kidnap. هات ناس من جوا هات يلا حمل معاه شيل معاه حمل معاه. ואני מרגישה שהיד של אליה לגמרי משתחררת ממני. אני לא מבינה למה הוא נקרא לי מתוך היד. לא חשבתי לרגע שחטפו אותו מתוך המיגונית. هات معاه شيل مروان روحك معاه مروان هات شيل جوا مروان. I remember seeing a terrorist walk in. He was wearing all black. He had a black mask on, an AK-47, and a green bandana on his head with the Hamas symbol.
I remember you could see his mouth through the mask, like he had a little opening, and he was smiling. Like it was a game that they won. They came back in, and then they started shooting everyone inside. אדם שנפל עליי כמה דקות לפני כן, מההדף של הרימון. כל כדור שהוא מקבל, אני ממש יכולה להרגיש את הגוף שלו קופץ, והוא ממש מעליי. They left. I looked left and right. And I thought everyone was acting or playing dead so that they wouldn't get kidnapped. But after a minute or two, when people weren't lifting their heads or waking up, I realized that I was sitting in a pile of bodies. באיזשהו שלב הם פשוט שמה, מדברים ביניהם, זה, מסתלבטים, צועקים, זה, בסבבה שלהם, בפנם, כאילו, השטח שלהם, המקום שלהם, הם רגועים לגמרי. באיזשהו שלב אני קולטת רגע שאני כאילו כזה פותחת עיניים, ואני אומרת לעצמי, לא הבנתי, נרדמת. ואז אני מבינה שלא נרדמתי, וכנראה, לא יודעת מה, התעלפתי או איבדתי הכרה, כי באמת אין לי אוויר. אני לוקחת סיכון, אין לי ברירה, אני נחנקת. אני פותחת קצת את המקרר, ואני אומרת, אולי זה הצ'אנס שלי לברוח גם. אני מרימה את הראש, רואה גופה, סוגרת את המקרר. שומע יריות יותר מתחזקות לכיוון שלנו, ואני תוך כדי מצלם, אני אפילו לא מוציא את הראש, אני רק מוציא את היד עם הטלפון. בשנייה שאני מוריד את הטלפון, עובר איזה קבוצה של 15 מחבלים. הולכים ישר. די השלמתי עם זה שאני הולך למות, והייתי בסדר עם זה. באמת חייכתי, וזוכר ברגעים האחרונים שאני שומע את הצעקות, ואני שומע צעדים מתקרבים, ואני אומר לעצמי, היה לי חיים טובים. אני חושב שזה בסדר. פתאום מישהו צועק ישראלים, ואני... כי אנחנו כולנו בשוק, כאילו, כן, אנחנו פה. הוא אומר לנו, תרוצו לחדר מודיעין, כי כל הבסיס בהשתלטות. אלה, בוא. אלה. פאק. סליחה? הוא שלח אותנו, זה אנחנו. פול! זה לא, זה ישראלים, זה אזרחים. אנחנו ישראלים אזרחים. פול. פול, קוראים לו פול, זה אנחנו ישראלים. פול שלח אותנו. תפתח לנו את הדלת. אחים, פה תן לנו להיכנס, בבקשה. פשוט החליטו לא לפתוח, לא פותחים את הדלת. וחברים שלי מתחננים על הדלת, ואומרים, תפתח, בבקשה, אנחנו נקנענו לסיטואציה, אנחנו ישראלים, בבקשה. יש אחד קצין עם פלאפל מגבעתי, הוא שלח אותנו. ופתאום אני רואה איזה שתי אנשים רצים אליי עם מדים. זוז. תפתח לי, תפתח לי יד, נו. תפתח לי את השער, חלה. תפתח. אין לך קוטי, תפס עמדה, אל תבוא לי. לא. סגור. תהיו פה. פשוט נכנסים לתוך החדר הזה, תוך כדי שומעים מלא פיצוצים בחוץ ורעשים, מנסים לפתוח את הדלת של החדר. ובאיזה נקודה מסוימת, פתאום כל אחד מראה לי פתאום סרטונים בטלגרם. אני רואה את המחבלים שם, חוטפים אנשים, עוברים את הגדר, יוצאים. العالم كله انسحب ابعتوا لنا يا اخوان الدور افتحوا الدور كلها الدور موجود فيها يا اخوان. אני מסתכל על זה ואני אומר, מה הולך פה? אנחנו נוסעים. השוטר עדיין איתי על הקו, הוא אומר לנו, תיסעו לבארי. בסדר, תנסו להגיע לתוך שטח הקיבוץ. מתקרבים כזה בחשדנות לבארי, כזה לכניסה. אין שומר, אין פה אף אחד. כולם ירועים פה.
אירועים? כן. איך שאנחנו מגיעים לשער, אנחנו רואים רכב עם בן אדם שפוך מתוכו, וממש ליד השער אני רואה דלת שירותים, וזה הדבר היחיד שפתוח. אז נכנסים בעצם לתא שירותים. امسك رد بالك القاذف. תוך כדי כאילו אני שומעת אותם כבר ממש קרובים אלינו. לא ראיתי את הסיטואציה שמתרחשת בחוץ, אבל זה היה נשמע שחיטה. זה היה נשמע כמו שחיטה. ועוברת שעה, ואז עוברת עוד שעה, ועוברת עוד שעה, ועוברת עוד שעה, והצרחות נהיות רק יותר חזקות, ורק מתווספים עוד ועוד מחבלים. אני מבינה שאף אחד לא מגיע, אף אחד לא בדרך. אם הצבא לא מגיע, המשטרה לא מגיעה, במשך כל כך הרבה שעות, סימן שאין יותר צבא ואין יותר משטרה. המחשבה שהייתה לי בראש, שמדינת ישראל נכבשה. לא אכפת לי למות, כאילו... זה לא מהפחד למות, ולא מהרצון הכל כך חזק הזה לחיות, כמו שזה פחד על המשפחה שלי, של... כאילו, מה יקרה להם? ואיך הם דואגים לי עכשיו, ואיך הם בפחד עליי. לא מגיע להם לקבור ילדה. יש פצועים! מישהו! משטרה, צה"ל! אחרי שעות, שאריות קצת רחוקות, אני שומעת, צה"ל, צה"ל, יש פה מישהו? פצועים! יש לי פה הרוגים. 1, 2, 3, 4, 5 הרוגים. יש פה מישהו. יש לי פה שוטרת. יש לי שוטרת הרוגה פה. יש בפנים. אוי ואבוי. אוי ואבוי. יש פה הרוגים, כולם הרוגים. כל הבר הרוגים. יש פה מישהו עם סימן חיים. שייתן לנו סימן חיים. אמרתי, זה בטוח המחבלים. אז לא זזתי. שום סימן חיים? לא. היא מתה. היא מתה. אני עוד פעם שומעת. זה צה"ל, יש פה מישהו? ואז אמרתי, אוקיי, אני אמות מחנק או מירי. זה הזמן לצאת. אני פותחת את המקרר, ומה שאני רואה זה לא גופה אחת. הכל דם. אני יוצאת משם, אני מדלגת מהגופות, ואז אני פשוט דופקת ריצה לגדר, והחייל אומר, בואי, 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 בואי. לקחו אותנו שם לכביש, היה שם מלא אנשים פצועי ירי במצב ממש קשה, צרחות. ניסיתי לעזור, אבל לא הייתי מסוגלת. ראיתי את כל השפריצים של דם שיוצאים מהאנשים, וזה הקפיא אותי. הם עזרו לנו לצאת החוצה. אני בדרך ראיתי את דוד זרוק בכניסה של המכולה. הודעתי לאחותי. דוד מת! דוד מת! הניחו אותי בשטח ליד עוד 30 פצועים. גם בזמן הזה שאנחנו באוהל, הכמויות של הגופות. זוועה. כמויות של גופות. כמויות של גופות. We were there for another 6 hours. 6 hours in piles of bodies, praying to God that no terrorists come back and
just look or pop in their head. אנחנו שומעים מישהו מבחוץ, קודם כל צועק, יש פה מישהו? ואף אחד לא עונה לו, כי לפני שנייה מחבלים דיברו בעברית, אמרנו זהו, כאילו. או שמצילים אותנו, או שהרגים אותנו, פה זה נגמר, סלמת, אין יותר, אי אפשר לחכות יותר, חלס. We both got into an army jeep, and they told us to put our heads down. But I couldn't look away. Car after car with dead people. Then you start realizing what happened. לא חשבתי שאני אראה אי פעם גיהנום. כל הכביש היה מלא גופות. כל כך הרבה גופות. מאות של גופות. היא דופק את הראש בתוך ההגה ואני צורח בתוך האוטו. דברים שלא הסתדרו לי נכון, שהיד והרגל והפרצוף לא אמורים להיות איפה שהם נמצאים. אנשים מתחת לרכב, בתוך האוטו, על האוטו, על הרצפה. בלי רוח חיים, ואתה חושב כל פעם שיגמר עוד, ושעכשיו ייגמר השערה של מכוניות, אבל זה רק עוד ועוד ועוד, ואני לא מאמין שאני רואה כל כך הרבה גופות. איך זה הגיוני? איך זה הגיוני שיש כל כך הרבה? הזרחה הראשונה שראיתי הייתה יפה, והזרחה השנייה שראיתי הייתה פשוט נוראית. כשכבר היינו בקיבוץ, ישבנו כזה רגע בחוץ סיגריה על הדשא, פתאום הוא מתחיל לבכות ולצרוח. אז הוא ראה את הסרטון של שני. כן. ראיתי את הסרטון, ראיתי את הרגליים שלה ככה מקופלות, הבנתי שהיא עברה התעללות. היה צהלות בטנדר, סביבה. זה היה נראה לי כאילו הם לוקחים לאנוס. כמו חיות שאפילו לא יודע אם חשוב להם החטיפה או חשוב להם מה הם יעשו איתה אחר כך. כשפתחנו את הדלת, מה שראינו זה היה מחריד. אנחנו יוצאים מהתא שירותים הזה לעולם שנחרב. הכל מסביב עשן, הכל אפוקליפטי, הכל שחור. זה הרגיש לי כמו יציאת מצרים. לא יאמן. הגענו לחווה. צילמתי את כל האנשים שהיו שם, ואני מגיע לברז של המים, והבן אדם האחרון שכאילו כמעט הצלחתי לצלם, זה כפיר. פתאום אני קולט את בן שדה. בן שדה חבר שלי, ואתה יודע, אנחנו מתחבקים, ואני אומר, יש! ואז הלכנו ביחד קילומטרים רבים. זו הליכה בתוך שדות, הליכה לא פשוטה, ומורן פלטרה. כאילו, אין מה להגיד. מצדיע לה, מוריד את הכובע. היא הייתה חזקה, היא לא נשארה מאחור. תראה את הפרצוף שלך לאמא שלך, הנה נטע, הכל טוב, וירין. לא מדברים בנסיעה מילה, לא מוציאים מילה, רק מעכלים. ואנחנו עושים ככה, מחזיקים אחד לשני את היד, ושקט, דממה בחוץ, הכל ריק. החייל הראשון שבא אלינו, פשוט חיבק אותי 2 דקות, והתחלתי לבכות לו, פשוט התחלתי לבכות עליו, כאילו, אני אומרת, איזה אושר לראות חיילים, איזה אושר לראות מישהו משלנו. We survived a horrific terror attack that didn't seem possible to survive. סומנתי כפצוע הכי חמור, כי איבדתי המון דם. עברתי 2 ניתוחים, ועכשיו אני לומדת ללכת, לאט לאט. זו הודעה שמורן שלחה לאבא שלי בלי שידעתי. אתה אבא של בן? כן. מי את?
אני הבן אדם שבזכותו אני בחיים. לא הבנתי. אני הייתי איתו שברחנו. אם לא הבן שלך, אני לא הייתי פה היום. הוא לא ביטר לי כמה שנפלתי, והסתיר אותי מתחת לשיחים. לא יכולתי לרוץ והכל, והוא לא ביטר לי, והוא לקח אותי והלכנו 4 שעות ברגל. אם לא הוא, אני לא חושבת שהייתי יוצאת מזה. אוי, נשמה, קודם כל אני שמח שזה מאחוריכם. אני חייבת לו את החיים שלי. זה משהו שהולך איתך בסופו של דבר, אין הסבר לזה. יואו. חיים שלי. וואי, איזה כיף לראות אותך. וואו. המלאך שלי זה. היד הזאת החזיקה אותי הרבה זמן שם. 1 מ9 אנשים פשוט כאילו לא שרד שם. נתון מטורף. זה נתון שלא לא נתפס. פתאום הכל נראה אחרת מאז אותו יום. זה כמו שמספרים על איזושהי מחלה שאתה חולה בה. אז אני חולה במחלת הנובה כנראה. I'm still coping. I don't know. Like, I can find myself crying in the middle of the day for no reason. Sleeping has become a mission. מפחיד להגיע ללילה. בלילה זה סיוטים, בלילה זה הגופות. זה הדם, זה הכל. אין איך לברוח מזה באמת, כן? אושרי. הוא באמת מה שמחזיק אותי, והוא האור שלי. אם לא הוא, אני לא הייתי פה היום. אני עוזרת לעצמי בזה שאני נותנת לאנשים אחרים לעזור לי. מרגישה שזה מה שהציל אותי. הנר באמת פשוט גיבור. הוא הציל כל כך הרבה אנשים, ומה שהוא עשה זה פשוט... אי אפשר להכיל את זה, את האומץ שלו. עיר שהוא כל כך ילד טוב, הוא לא צריך להיות שם. סליה. אנחנו לא נפרדנו אפילו ליום אחד בחיים שלנו. ופתאום זה... לא רואה אותו, אני לא יודעת מה איתו, אני לא יודעת מה קורה איתו. גם לאליה מגיע להתאבל על עמית. אני הולכת לישון עם דמעות, וקמה מהבוקר עם דמעות, ורק אז מתחילה את היום שלי. כל יום. זה כל כך אכזרי, כי הוא באמת בחור מדהים, ובחור מיוחד. נורא לא הגיוני, שבן אדם קיים ואז הוא לא קיים. אנחנו צחקנו, רקדנו, ופתאום כאילו... כלום. שקט. כל פעם שאני מדבר עליו, מספר עליו, חושב עליו, אני מתפרק. אני הרבה מרגיש לי שכאילו יש מצב שיום אחד אני כזה אלך, והוא יצוץ מעבר לפינה וכזה... הנה אני. ולא האמנתי שזה מה שקורה. לא האמנתי שאני קוברת את הבן זוג שלי. והעתיד שלם שהיה לי בידיים. בעל, ילדים, משפחה. כל מה שראיתי מול העיניים שלי. ניפסו לי. שקד לא שרדה. גילי לא שרדה. אברהם לא שרד. רויה לא שרדה. פורטי לא שרד. הרבה אנשים שאני מכיר ושאני אוהב לא שרדו. פשוט נרצחו שם.
כולם עומדו וכאילו הניחו את הגופה, וכאילו נפלה ההבנה שזה קורה, כאילו. וכולם התפרצו בבכי. לא יכולתי לעצור, פשוט התפרקתי. Every single person that I lost on that day would have made the hell out of this life. And for them, I need to continue living. We're gonna need to go through mountains of pain until we get there, but I closed my eyes for a moment and I pictured my friends that aren't with us anymore and hoping that wherever they are, they're partying like crazy. And that one day we will too.